שלום, אנחנו במתמטיקה 3 יחידות, מועד חורף תשפ"א 2025, שאלון 35182, שאלה 3. בסדרה חשבונית האיבר השלישי הוא 4, האיבר החמישי הוא 9, א1 מיצו את הפרש הסדרה וגם את האיבר הראשון בסדרה. אוקיי, יש לנו פה שאלה של סדרה חשבונית. צירפתי לנו את הנוסחה של סדרה חשבונית, an שווה a1 ועוד d כפול n פחות 1, וגם של סכום של סדרה חשבונית, שזה n לחלק ל-2 כפול בסוגריים a1 ועוד an. בואו נפתור את זה. אז אנחנו יודעים שהאיבר השלישי a3 שווה 4. בואו נציב את זה בנוסחה הזאת של סדרה חשבונית. זה שווה a1 ועוד d שהוא כפול n פחות 1. מה ה-n פה? ה-n הוא 3. 3 פחות 1. כמו כן אנחנו יודעים שיש פה איבר חמישי שהוא 9. אותו דבר, a1 ועוד d, הפעם זה 5 פחות 1. קיבלנו פה שתי משוואות עם שני נעלמים. האחד זה 4 שווה a1 ועוד 2d, והשני זה 9 שווה a1 ועוד 4d. אז פה a1 שווה 4 פחות 2d, ופה a1 שווה 9 פחות 4d. כן, העברתי אגף את ה-d'ים. זאת אומרת ש-4 פחות 2d שווה ל-9 פחות 4d. כן, זה שווה לזה. נעביר אגפים. 4d הופך לצד שמאל, זה אומר 4 פחות 2 זה 2d. 4 הופך לפה, זה אומר שזה 9 פחות 4 זה 5. זאת אומרת ש-d שווה 2.5. מצאנו את d. זה ההפרש. 2, קודם כל זה א1. 2. הם רוצים שנמצא את האיבר הראשון, את a1, פשוט נציב או כאן או כאן, זה לא משנה. נציב בראשון, 4 שווה a1 ועוד 2 כפול 2.5 שזה 5. a1 שווה, אנחנו מעבירים את ה-5, 4 פחות 5 מינוס 1. מצאנו. נמשיך. האיבר האחרון בסדרה הוא 39. מיצאו את מספר האיברים בסדרה. אוקיי, אז אנחנו צריכים לדעת כמה n, מה ה-n שלנו. זו השאלה. אז בואו נפתור את זה. ב' an, שאנחנו לא יודעים מהו n, שווה 39, שווה, נציב בנוסחה, שווה a1, a1 אנחנו יודעים שהוא מינוס 1, ועוד d שאנחנו יודעים שהוא 2.5, בסוגריים n פחות 1 שהוא הנעלם שלנו. נמשיך. 39 שווה מינוס 1 ועוד, נפתח את הסוגריים, 2.5n פחות 2.5, נעביר אגפים, 39 ועוד 1 ועוד 2.5, אני מעביר את שניהם, זה 42.5 שווה 2.5n. אז n שווה 42.5 לחלק ל-2.5. n שווה, בואו נראה, 42.5 חלקי 2.5, 17. יש לנו 17 איברים בסדרה. נמשיך. ג' מיצו את סכום כל איברי הסדרה. אז בזה אנחנו משתמשים בנוסחה של סכום. אז אנחנו כותבים S17, כי אנחנו יודעים שיש לנו 17 איברים, שווה n לחלק ל-2 זה 17 לחלק ל-2, בסוגריים a1 זה מינוס 1, a17 ועוד an, כן? אז זה a17, a17 אנחנו יודעים, הם אמרו לנו בעצמם שזהו 39. ועוד 39. זאת אומרת ש-a17 שווה 8.5 כפול 39 פחות 1, 38. בואו נראה כמה זה. 38 כפול 8.5. 323. וזה הפתרון. שיהיה בהצלחה.